לאהוב או למות. לאהוב או למות. זה אלבום שלא הצליח מסחרית, אבל מבחינתי עובדים את זמנו. על גשר צער אני עומד היום בין הכרה להתרסקות. הזמן שרף את כל החלומות, בלי הסברים, בלי רחמנות. חסרי עונים חיפשנו ברחובות, טיפה של חום בים כפור. לאהוב או למות לא נשאר עוד דבר, לאהוב או למות כל השאר נשבר. כל מה שקרה לי טוב בחיים שלי זה בני אדם, זה מפגשים, זה אינטראקציה. זה מיכה, שותף שלי להמון יצירות. ההשראה היא לא יושבת על הלבד. לאהוב, כדי לחיות.